יפה. אז עשינו את מה ששמתי עכשיו ברקע של המחשב, ובואו נעשה את הדבר הבא. אנחנו נפתח את גים. אנחנו נעשה איזה כמה פעולות מאוד פשוטות בתוך גימפ. עכשיו, התמונה שעבדנו עליה היא שני דברים. אחד, היא תמונה מקומפרסת, שזה לא טוב לשלב הבא שלנו. שתיים, היא תמונה מקומפרסת עם גליץ', ככה שזה כנראה יקריס תוכנות יותר כבדות מסתם משהו שרוצה לראות תמונה בפוטושופ נגיד, יהיה לכם מאוד קשה לעבוד עם זה, אם תרצו להכניס את זה לפרמייר, יהיה לכם קשה לעבוד עם זה. ישנה דרך מאוד פשוטה, דרך גימפ, לתקן תמונות כאלה. פותחים את התמונה. זה. אז אמרנו, JPEG image message corrupt JPEG data, אבל הוא גם פותח לנו את זה, ובזה אנחנו אומרים לו, keep whatever, זה לא כזה משנה, הוא יפתח לנו את התמונה. אחרי שהוא פתח לנו את התמונה והוא נתן לנו את האותיות שגיאה, אנחנו יכולים ללכת לפייל ולהגיד לו overwrite rebecca נקודה jpeg, אוקיי? ופשוט לשמור את זה שוב כ-jpeg, אוקיי? פייל overwrite rebecca, ובעצם זה מסדר מחדש את זה שזה כבר לא טעות בתכנות, אלא זה מה שהמספרים פה מייצגים בפיקסלים. אז אנחנו יכולים לעשות לזה עוד גליץ', או לצורך העניין, לעבור לשלב הבא. השלב הבא זה לעבוד עם תמונות לא מקומפרסות. אז בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות זה לשמור את התמונה הזאת כתמונה הרבה הרבה יותר גדולה ולא מקומפרסת. גם את זה אנחנו נעשה בגימפ, פייל, אקספורט אז, ואז יש לנו פה סלקט פייל בי טייפ, ואז אנחנו נרד, נרד, נרד עד שנראה טיליף. אוקיי, טיף זה לא מקומפרס, נעשה לו אקספורט, ואז הוא ישאל אותנו קומפרשן, נגיד לו, לא, בשביל זה אנחנו עושים את זה, בשביל שלא יהיה קומפרשן. סייב ליירס גם לא, כי אנחנו רוצים שיהיה לנו רק לייר אחד לעשות עליו פעולה, וזהו. כל השאר אפשר פשוט להמשיך ולעשות אקספורט. יפה מאוד, עכשיו התמונה החדשה שלנו היא לא מקומפרסת, בואו תראו משהו יפה. בתוך התיקייה הזאת יש לנו רבקה for characters jpeg, אוקיי? ויש לנו רבקה for characters tif, אוקיי? ושימו לב, זה 70 קילובייט וזה 856, זה כמעט פי 12 יותר גדול, וזאת בדיוק אותה תמונה, בדיוק בדיוק אותה תמונה. ההבדל העיקרי זה ש התמונה הטיף, בעצם המספרים שפה, כל אחד מייצג ספציפית איפה נמצא הפיקסל, שזה אומר שכשאנחנו נעשה לזה נזק, אנחנו נעשה לו נזק לינארי. אז בואו נעשה שני דברים בעזרת קובץ לא מקומפרס. בתוך ההקס אדיטור שלנו אנחנו נפתח שוב את רבקה פור קרקטר, רק נשים לב שאנחנו בוחרים בטיף ולא בג'ייפג, זה חשוב. אז יש לנו את הטיף הזה, נפתח אותו, שימו לב כמה שהקובץ הזה הרבה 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 יותר גדול. יפה, אנחנו רוצים לעבור את ההדר, אני משאר ההדר זה זה. אנחנו בעצם, לא, אתם יודעים מה, אנחנו ניקח לינארית. ואם זאת כל התמונה, אז אם אנחנו נלך בערך לאמצע, אנחנו נתחיל לעשות את הגליץ' מהאמצע. כמה דברים לזכור. פעם אנחנו לא משנים קרקטרס בודדים כמו שעשינו בפעם הקודמת, כי זה סך הכל לשנה לנו צבע של הפיקסלים בתוך התמונה, וזה פחות מעניין, ויש דרכים ודברים יותר מגניבים לעשות. אז, אחד הדברים שאנחנו רוצים לעשות זה לבחור בחלק מהקובץ, לעשות קונטרול C, לעשות קונטרול B, אוקיי? קונטרול B, לא קונטרול V, קונטרול B, בגלל שאנחנו רוצים להיות ב-overwrite,
זוכרים? אסור לנו לשנות את כמות הקרקטר הזה. אני נלחץ רגע על קונטרול V. והוא אומר, this operation changes the file size, do you want to proceed? לא ולא ולא ולא. אם אנחנו נשנה את הפייל סייז, המחשב לא ידע לקרוא את התמונה הזאת יותר. אז בעזרת קונטרול B, אנחנו יכולים לדרוס את מה שהיה ולא לשנות את כמות הביטים שיש בתוך הקובץ הזה. אנחנו נעשה את זה, אופס, נעשה את זה כמה פעמים, נשנה את רוב הקובץ, ואז נשמור. כן, אז אני עשיתי פה את רוב הקובץ, כל מה ששחור זה מה ששינינו, שינינו את כל מה שבאמצע. יפה מאוד. עוד מעט נקטיל את הקובץ הזה, ננסה לראות את כולו בצורה של פיקסלים. עכשיו נעשה פייל, סייב אז, רבקה, 4 characters, רו, נקודה, טיף, סייב, ובואו נלך לראות, הנה את, זה, רגע, לא, זה לא זה, זה זה. איזה יפה. כן, אז זה בעצם מה שקרה. עכשיו שימו לב, לקחנו חלק מהתמונה ועשינו copy-paste, אז אפשר ממש, בכוונה לקחתי משהו שמן, כדי שנוכל לראות את התמונה בעצם חוזרת על עצמה, כי זה לינארי, אוקיי? עכשיו בואו ננסה רגע להקטין את זה ל... שיט, אבל זה כבר לא מראה, לא, זה מוריד את השחור אחרי שאנחנו משנים. בכל מקרה, שינינו פחות או יותר מהאמצע וכמעט עד הסוף. אוקיי? וזה שינה מהאמצע, כמעט עד הסוף. צורך הדגמה, אני אעשה עוד אחד מהיר. אני אקח דווקא יותר מההתחלה. אני אעשה חתיכה, אתם יודעים מה? חתיכה קטנה, קטנה, קטנה. ממש. אוקיי? שתראו אלה, אופ, סליחה, עשיתי קונטרול V, שתראו שאפשר גם לעשות שורה. עכשיו אני אשמור את זה על הקובץ הזה כי לא כזה אכפת לי, אז הנה שמרתי. אוקיי? עכשיו צריך לסגור ולפתוח מחדש. איזה יופי. אוקיי, אז לקחנו שורה קצת יותר לזה וזה נהיה עוד טקסטורה. מהמם. יפה מאוד, אנחנו רוצים את זה אבל... טייל. יפה מאוד. אוקיי, הרקע הזה מתפתח לאורך המסע הזה. זה קצת דופק לי את המוח, אני אוהב את זה. יפה, עכשיו אנחנו לא שמרנו אותו עדיין כמו שצריך בגימפ, אז אנחנו נעשה את זה, אנחנו נפתח שוב את גימפ ונפתח בו את זה, והוא שוב יגיד לנו, יש לנו בטעות, נגיד לו קיפ, הוא יעשה את זה, עושה לו פייל, עושה Overwrite Rebecca for Characters. רו, בלה בלה בלה, יפה. עכשיו הקובץ הזה לא דפוק יותר, ואפשר לעבור לדבר הבא. הדבר הבא, והנה זמן להתקין את אודאסיטי. הדבר הבא זה להכניס את זה לתוך תוכנת סאונד. לפתוח את התמונה הזאת כצליל ולשנות את איך שהיא נראית בעזרת אפקטים סונוריים. אז אנחנו נעשה אימפורט
raw data, אוקיי? אפשר כבר להתחיל לעשות את זה ישר. עוד רגע אני אראה בדיוק מה קורה. Import raw data, raw data זה מידע גולמי, אם אתם מבינים עם התוכנה בעברית, אז זה יבוא מידע גולמי. עכשיו שימו לב, יש פה כמה רגעים שבהם אני ממליץ שתעצרו, כי הולכים להיות חלונות, אני אשים את הסימן של הצירה למעלה, חוסקים שתים ותעתיקו מזה, raw data. אנחנו הולכים לבחור את הקובץ שלנו, הקובץ שלנו זה זה. אוקיי, אחרי שהוא תוקן בגימפ, זה מאוד חשוב. Encoding אנחנו תמיד נבחר ב-YOLO. Byte Order אנחנו תמיד נבחר ב-Little-Endian. Channels אנחנו תמיד נבחר ב-Mono. אוקיי? לפחות בהתחלה, אחרי זה אני ממליץ מאוד לנסות כל מיני דברים מפגרים אחרים. ככל שזה יותר מפגר ועובד, ככה זה יותר מפגר ועובד. יפה. Import. עכשיו שימו לב תמיד. אנחנו מדברים על זה שיש לנו header. אנחנו נשמע עכשיו את ההדר כמשהו קצת שונה. אגב, זה איך שנראה הייצוג המספרי של הצבעים בתוכנת סאונד. כלומר, במקום צבע הוא נותן צליל. אפשר לראות פה גם שיש לנו את השינוי, זה יהיה לופ, שכבר הכפלנו בתוכנה השנייה בתור גרפיקה, וזה יהיה לופ שגם הכפלנו בתוכנה השנייה בתור גרפיקה. אפשר לשחק עם זה מלא, אני ממש ממליץ, יכול להיות שנגיע לכל מיני דברים מגניבים שנעשה עם זה. זה לא יישמע כמו פריידי של רבקה בלק. בואו רגע שימו לב שבהתחלה יש לנו את ההדר ואנחנו נשמע אותו, הנה הוא פה, כמשהו קצת שונה נכון. זהירות על האוזניים, זה הולך להיות קצת אלים. אוקיי, זה הלופ. וזה הלופ השני. ככה נשמע הקובץ, לא נגעתי, רק הכנסתי אותו לתוך התוכנה. לא עשיתי שום שינוי אחר. מגניב. I like it. Very much. הוא גם יחסית קצר. אני חושב שאני אשתמש בזה כסמפל אחרי זה בשביל הקליפ של רבקה בלק. יפה. מאוד. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה שוב דבר מאוד מאוד פשוט. אוקיי, אנחנו נקטין את הקובץ למימדים שאנחנו יכולים לראות את כולו. האורך של הקובץ עדיין תקף, אנחנו רוצים לבחור ב-I הזה, ואנחנו הולכים לעשות גליץ' בדיוק בין החיבור של שני הדברים שעשינו מקודם, אוקיי? כי גם זה לינארי, פה מתחיל הקובץ. זה כנראה הפיקסלים של, זה הפיקסלים של למעלה, ויורד, יורד, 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 שורה, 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 עד שהוא מגיע לשורה האחרונה. אז פה, כשאנחנו רואים באמצע, כמו שבאמצע של התמונה יש לנו את הגליץ' שעשינו מקודם, אנחנו נעשה אפקט, אז אנחנו בוחרים עם הסמן, וזה נהיה כחול בהיר יותר, בוחרים באפקט, אני נוטה לעשות את הוואווה, כי קל לראות את זה שהאלגוריתם של שינוי סאונד משנה פחות או יותר באותה צורה, אם נחשוב על גיאומטריה, את התמונה. כלומר, אנחנו נשמע את זה, ואני אשמיע לכם את זה, ואני אראה לכם את זה, ואז אתם תשפטו בשביל עצמכם. אז שמתי על זה וואווה, אפליי, אפשר לשחק פה עם הדברים אתם יודעים, אני אעשה את זה לפור קצר. אפליי, הוא שינה לנו את זה, ככה זה נשמע. אוקיי, מגניב. עכשיו, שוב, עוד רגע תעצרו את המסך, אני אגיד לכם מתי. יש פה כמה דברים שחשוב לשמור. פייל, אקספורט או ייצוא. אקספורט אודיו, לא סלקטד אודיו, אקספורט אודיו. הולכים לתיקייה האהובה שלנו. ו-Save as Type, אצלכם בהתחלה זה יהיה על Wave. רדו ל-Other Uncompressed Files. Header, אנחנו רוצים Headerless, אוקיי? שלא יכתוב לנו Header חדש. ו-Encoding, אנחנו רוצים את אותו דבר כמו שפתחנו, אוקיי? שזה היה, אני חושב, YOLO. Raw Audio Glitch נקודה TIFF. נעשה לו סייב, הוא יגיד, מה אתה רוצה, זה לא כל מה שאתה מנסה לעשות, אנחנו נגיד לו, כן, אנחנו יודעים, אנחנו נגיד לו פה, אוקיי, הוא ייצא לנו את הקובץ, ורבקה 4 characters raw audio glitch, בואו נפתח את זה,
וזה לגמרי קרה. אוקיי? אז אני לא יודע אם אתם רואים את זה, אבל גם כל זה שחור לבן. האמת שאפשר גם לשים אותם אחת ליד השנייה. ועכשיו המחת ליד השנייה. אתם רואים את העיקום הזה? את העיכול הזה? זה ה... נעשה עכשיו עוד אחד. פה זה הוואווה, אני רוצה להראות לכם עוד. אז ניקח אזור אחר. נוסיף לו אפקט. אינברט לדעתי ייתן לנו נגטיב. אקספורט. אודיו. רבקה. טקסט. יותר רול. אינברט. נקודה. טיף. יס. אוקיי. דיים. אוקיי? זה עשה בעצם נגטיב לצבעים. אני חושב שזה יהיה הרבה כמה עכשיו. שיעור הבא נעשה וידאו. יכול להיות שזה יהיה שבוע הבא, יכול להיות שזה יהיה לפני. אם זה יהיה שבוע הבא, זה יהיה על פריידי של רבקה בלק. יפה מאוד. זהו לבינתיים.